תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. תרבות או נמות. עם עמית מומן. הזמרת הלועטת בריטני ספירס השפזה את עצמה במוסד לבריאות הנפש, וזה אחרי שרשמה בחשבון האינסטגרם שלה: התאהבו בלטפל בעצמכם, בגוף, בראש ובנפש. והוסיפה: כולנו צריכים לקחת לפעמים זמן לעצמנו. ספרי את זה לשרה נתניהו. הזמרת השפזה את עצמה בעקבות משבר אישי. מקורבים מספרים שאביה אליו היא קשורה מאוד חולה, והיא מתקשה להתמודד עם זה. אנחנו בישראל נמסור הרבה בריאות. ועכשיו, הודעה משמחת. הזמרת ג'ניפר לופז הודיעה שתגיע לישראל בקיץ הקרוב. כזכור, הזמרת כבר הייתה אמורה להגיע מספר פעמים, אך הדבר התבטל. מה אגיד ומה נאמר? אנחנו מחזיקים אצבעות שהפעם זה יקרה. במידה וכן, ההופעה תתקיים בפארק הירקון שבתל אביב, ב-1 באוגוסט, וזו תהיה הפעם הראשונה של ג'יילו בישראל. טלנובלה מבית נתניהו. רגע לפני הבחירות, פרינס וואי, הלו הוא יאיר נתניהו, מבשם אותנו הציבור בעוד מטעמים לקראת היום החשוב של אבא שלו. החדשה של יאיר, כך אומרים אתרי הרכילות, מעולם לא עשתה צבא. המדוברת היא סטפני, שהחליטה לדלג על שירותה הצבאי. כששאלו את יאיר בכבודו ובעצמו מדוע חברתו לא עשתה שירות צבאי, תשובתו הייתה: הצבא שחרר אותה מסיבות רפואיות. אם תהיתם עם שירות לאומי או התנדבות עמדו על הפרק, התשובה היא חד משמעית לא. הדוגמנית המצליחה בשנה האחרונה יעל שלוויה סיימה את יחסיה האישיים עם הדוגמן ברק שמיר לפני כשבוע בדיוק. בעוד שלוויה מספרת כי היחסים נגמרו בצורה נעימה והם נשארו ידידים, אנחנו ראינו שבחשבון האינסטגרם ברק בחר להוריד עוקב. עוד מספרים ששלוויה כבר מתרועעת עם בחור צעיר ואמריקאי בעל ייחוס מעניין וחשוב במיוחד. אביו של הבחור הוא מבעלי HBO האמריקאית, שמשדרת ב-150 מדינות ברחבי העולם. הוא מפיקה בין היתר סרטי קולנוע וסדרות מצליחות כמו סקס בעיר הגדולה ומשחקי הכס. אולי יש לנו פה חליסי והם כל הדרקונים חדשה? אין לדעת. תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.